שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי. אני ברדדי ואני מאמנת להתמודדות עם חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. והיום בסרטון אני הולכת לענות על שאלה יותר אישית שקשורה בתהליך שלי. לדרך שבה אני יצאתי מחרדה, דיכאון, ומי שראה את הסיפור האישי שלי יודע שגם חוויתי דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. כל ההסבר הזה נמצא בסרטון אחר. אבל הרבה אנשים שואלים אותי תמיד, האם לקחתי כדורים פסיכיאטריים? ומה אני באמת חושבת על כדורים פסיכיאטריים? אז על כל זה אני הולכת לענות בסרטון הזה. בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. אז בגדול, אני לא לקחתי כדורים פסיכיאטריים. אני יצאתי מהמצב הזה בלי כדורים. כי לי זה לא התאים, לאופי שלי, למי שאני, לאיך שאני תופסת את עצמי. מבחינתי לחזור לעצמי עם כדורים פסיכיאטריים לא נחשב באמת לחזור לעצמי. כי כדורים פסיכיאטריים זה לא עכשיו לתקופה קצרה, זה לתקופה ארוכה, לפעמים אפילו לכל החיים. אבל אם לחזור לעצמי זה אומר לקחת כדורים פסיכיאטריים, אז מבחינתי זה לא היה באמת לחזור לעצמי. חוץ מזה שאני יודעת שכל מצב אפשר לשנות, ואני מאמינה שהכל ניתן לשינוי. ויש גם משפט כזה מהדת שאומר, כל עוד הנר דולק, אפשר עוד לתקן. ומבחינתי זה אומר שכל עוד אני פה ואני חיה, אז אני עוד יכולה לשנות את מה שקורה לי. כי אני יודעת שאני אחראית על עצמי. ואם אני נמצאת במצב מסוים ולא מצליחה לשנות אותו, זה כנראה כי חסר לי ידע ואני לא יודעת איך לעשות את זה. זה לא אומר שזה לא אפשרי, זה אומר שאני צריכה לחפש מישהו שיודע וללמוד ממנו. אז אני כדי לצאת מזה עשיתי את כל התהליך הארוך שלי, הלכתי להמון מטפלים והייתי במלא תהליכים עד שהצלחתי, והיום מה שאני עושה עם אנשים, אני לוקחת את כל התהליכים הארוכים שעשיתי וכל ההתנסויות וכל הדברים שלמדתי וכל מה שהיה, כל התהליך הארוך והיקר הזה, ומרכזת אותו לתהליך הרבה יותר ספציפי, ממוקד וקצר. התהליך שאני עברתי באופן אישי לא כלל כדורים פסיכיאטריים, למרות שכן קיבלתי מרשם כחלק מהתהליך שלי. שיתפתי אדם קרוב שממש המליץ לי לקחת כדורים, וסוג של שכנע אותי שכדאי לי פשוט להתחיל לקחת. ושלא תחשבו שאני אומרת שכנע בקטע רע, אני יודעת שהייתה לו כוונה טובה לעזור לי. ואמרתי לעצמי, יאללה, אני אלך, אקח כדורים ונסיים עם זה. ובאמת קיבלתי מרשם לכדורים, קיבלתי ציפרלקס ועוד כדור הרגעה, אבל בפועל לא לקחתי אותם. האמת שהפסיכיאטר וגם הרוקח שנתנו לי את הכדורים, ממש הלחיצו אותי לגבי התופעות לוואי בהתחלה, ואמרתי לעצמי, אוקיי, אני צריכה להתחיל לקחת את זה בזמן שאין לי איזה התחייבות כלשהי, כי יש מצב שאני לא אוכל לתפקד. אז אחרי איזה חודש לקחתי חצי כדור, שזה ההוראות שאני קיבלתי, להתחיל כמה ימים ראשונים רק חצי כדור כל פעם, ואז לעלות לכדור שלם. ומהשנייה שלקחתי את החצי כדור הזה, נכנסתי להתקף חרדה היסטרי, ופשוט הלכתי לישון. כמובן שההתקף חרדה פה היה יותר פסיכולוגי, כי רק לקחתי את הכדור, עוד לא היה לו זמן להשפיע. אבל הייתי ממש בלחץ לקראת התופעות לוואי שהכינו אותי לקראתן, הרוקח והפסיכיאטר. בכל מקרה, בתהליך הכללי שלי לא טופלתי בכדורים, אבל למה אני מזכירה פה שקיבלתי מרשם? כי אחרי זה עשה לי בעיות להתקבל לכמה משרות ממשלתיות שהייתי אמורה לעבוד בהן. באופן כללי כדורים פסיכיאטריים לא אמורים להשפיע על אם לקבל אתכם למשרה מסוימת או לא. גם הם לא אמורים לדעת על זה, יש חיסיון רפואי, זה רק אם אתם נותנים את המידע הזה. מה שאני גיליתי זה שלעבודות ממשלתיות מבקשים מידע לגבי ההיסטוריה הרפואית, וכדורים פסיכיאטריים זה משהו שחייב לציין בהיסטוריה הרפואית שלכם. ואם קיבלתם מרשם, גם אם אתם מצהירים שלא לקחתם את הכדורים, זה עדיין יכול לעורר בעיה. אבל בינתיים אני נתקלתי בזה ושמעתי שזה רק עם עבודות ממשלתיות. אז אל תיקחו את זה כאיזה פקטור שזה יכול להרוס לכם את העתיד או משהו כזה. זה תלוי איפה אתם מתכננים לעבוד, וגם אם זה ממשלתי עדיין אפשר להתקבל, אבל עם כל מיני תנאים מסוימים. בכל מקרה, לצערי לא יכולתי להתקבל למשרה בגלל זה, או לשמחתי כי זה פתח לי הזדמנויות אחרות. ובאמת, כל מה שקורה קורה לטובה.
ולשאלה השנייה שאני רוצה להתייחס אליה, מה דעתי לגבי כדורים פסיכיאטריים, דעתי היא שכל אחד יעשה מה שנכון לו. אם אתה מרגיש שנכון לך לקחת כדורים פסיכיאטריים, תעשה את זה. אם אתה מרגיש שלא, אל תעשה את זה. תעשה מה שנכון לך. הכדורים הפסיכיאטריים לא פותרים את הבעיה, אלא עוזרים להקל בתסמינים כדי שתיגש לטיפול וככה תפתור את הבעיה. אם אתה יכול לגשת לטיפול מבלי לקחת את הכדורים הפסיכיאטריים, ואתה לא רוצה לקחת את הכדורים הפסיכיאטריים, אז אל תיקח. ואם אתה מרגיש שאתה כן צריך את העזרה הזו כדי לגשת לטיפול, אז תיקח. רק חשוב לדעת שלא לוקחים את הכדורים לתקופה קצרה. אי אפשר לקחת רק לשבוע או חודש ואז להפסיק. הם לא משפיעים תוך שבוע או חודש. כדורים פסיכיאטריים זה לטווח ארוך. והפסקת הכדורים צריכה להיעשות בליווי פסיכיאטר. אז זה דברים שאתם צריכים לקחת בחשבון אם אתם מחליטים לקחת. אם החלטתם לקחת או לא, זה לא משנה לגבי הטיפול. זה עדיין אומר שאתם צריכים לטפל בבעיה. חלק מהאנשים שאני מלווה לוקחים כדורים וחלק לא. זה לא משנה לתהליך שלנו. ואם אתם מהאנשים שמטיפים לאחרים אם לקחת או לא, אז תפסיקו. אני רואה אנשים שכותבים שזה רעל ושאסור לקחת, ואנשים שכותבים שחייב לקחת כדורים ושאסור לסרב. זה לא האישיו פה. אם בן אדם בוחר לקחת כדורים או לא, הוא אחראי על עצמו. זה לא פוגע בסביבה שלו. כמובן שאנחנו מדברים על מצבים של חרדה, דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה ודיכאון, ולא מצבים שיכולים לגרום לאדם להזיק לסביבה או לעצמו. אם זה דיכאון עמוק עם כוונות ותוכניות לפגיעה עצמית, אז בוודאי שכדאי לקחת כדורים ולהקשיב לפסיכיאטר. אבל אנחנו מדברים על מצבים שאדם לא מסוכן לעצמו או לסביבה. אז תעשו לי טובה, תפסיקו לשפוט אחרים. זה גם ככה מצב רגיש. כשאדם לוקח כדורים ורואה תגובות של אנשים שיוצאים נגד הכדורים, זה מערער לו את הביטחון. ואדם שלא מתאים לו לקחת כדורים ולא רוצה לקחת כדורים, ואז רואה תגובות שכותבים שבלי כדורים אי אפשר לצאת מזה, זה מוציא לו את התקווה. אנחנו אנשים אינדיבידואלים. אין אמת אחת לגבי זה לכולם. אתם לא יודעים מה המצב של הבן אדם, אז אל תגידו לו אם לקחת או לא לקחת כדורים פסיכיאטריים. אם אתם באמת רוצים לעזור למישהו, תנו לו אוזן קשבת. עצם זה שהוא יוכל לשתף מישהו, שיוכל להבין אותו, להקשיב לו ולהכיל, זה כבר יגרום לו להרגיש יותר טוב. אז תתחשבו באחרים. אל תנסו להטיף להם. אם אתם רוצים להתעדכן בתכנים נוספים בנושא חרדה, דיכאון, דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה, לחצו הירשם כמנוי, כל יום שני עולה סרטון חדש בערוץ. אם הסרטון הזה עזר לכם, לחצו לייק כדי שהוא יוכל לעזור גם לאחרים, ואני מזמינה אתכם להגיב ולפרגן. יאללה, נראה אתכם בסרטון הבא. ביי!